שלום, בנים, בנות, תלמידים, תלמידות, יסודות הפיזיקה. ועכשיו אנחנו ממשיכים ונפגשים עם עוד דרך אחת, איך למצוא עתק. בתנאי שאנחנו יודעים מהירות התחלתית, מהירות אחרי איזשהו פרק זמן ותאוצה. אבל זמן פה, נגיד אנחנו לא יודעים מה לעשות. אני עכשיו מסביר את זה, איך אפשר לעשות. אבל קודם כל, אני רוצה לשאול שאלה. 25 בשנייה פחות 24 בשנייה. כמה זה יוצא? עוד שאלה, בלי מחשבון. תשובה היא חד משמעית, 49. שואלים למה ומדוע? אז אני שואל, אבל למה אנחנו במתמטיקה למדים נוסחאות? הכפל מקוצר. A בשנייה פחות B בשנייה, מה יוצא? A מינוס B, A פלוס B. אם זה A, ו-24 זה B, אז מה אנחנו עושים? 25 פחות 24, 1, 25 פלוס 24, 49. זה הדברים אנחנו צריכים לדעת. נכון? כמובן. למה אני הסברתי את זה? תכף נראה. שימו לב, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שתאוצה זה V פחות V0 חלקי זמן T. יפה. אני רוצה למצוא זמן מכאן. בתנאי שאני יודע V, V0, V-A, זמן לא. אז זמן V מכאן. T שווה V פחות V0 חלקי A. יופי. עכשיו, אנחנו כבר יודעים למציאה דלתא X צריך להכפיל מהירות הממוצעת כפול זמן. מה מהירות הממוצעת? V 0 פלוס V חלקי 2 כפול T. נכון? נכון. אבל מה גימיק פה שאנחנו יודעים מה זה T? T זה V0, V פחות V0 חלקי, בואו נוסיף את זה לכאן. מה יוצא? קו חילוק, V פלוס V0, זה לא משנה, או V0 פלוס V, או V פלוס V0, כפול T, הנה זה T, פה נשאר 2, ועכשיו V פחות V0 חלקי A, V פחות V0 חלקי A, זה T. נו, עכשיו בשביל מה אני התחלתי כל סיפור עם נוסחת הכפל מקוצר? הנה נוסחת הכפל מקוצר. V בשנייה פחות V0 בשנייה חלקי 2. זהו, מצאנו עוד דרך איך למצוא העתק. דלתא X, V בשנייה פחות V0 בשנייה חלקי 2A. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים למצוא V בשנייה למשל, מה אפשר לעשות? V בשנייה Z כפול Z, אנחנו מקבלים 2A דלתא X, ו-V0 בריבוע עובר לי כאן. בבקשה, עוד נוסחה. בדרך כלל זה כתבים ככה, V בשנייה, זה V0 בשנייה פלוס 2A דלתא X. נכון? אבל שימו לב, זה, זה וזה, אותו דבר. רוצה להזכיר רק שכל ההסברים שלי למציאת הנוסחאות זה בתנאי שגוף מאיץ בתאוצה קבועה בכיוון החיובי ומגביר את המהירות. אבל כל הנוסחאות האלה כמובן אפשר להשתמש מתי שגוף גם כן מאיץ. אבל אנחנו צריכים להבין
עיקרון, כי אנחנו עכשיו נמצאים ביסודות הפיזיקה. צריך לדעת את הנוסחה, או נוסחה הזאת, או נוסחה הזאת. צריך פשוט לדעת. וצריך לדעת שלמדים פיזיקה רק בארץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם. וכמובן, לא שוכחים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב ולהתראות.